היי כולם! היום אני רוצה לספר לכם על צמח מדהים שכנראה כבר מחבץ לכם בצלחת, אבל אולי לא ידעתם כמה הוא בריא. כן, אני מדברת על פטרוזיליה. פטרוזיליה לא רק מוסיפה צבע וטעם לאוכל, היא גם מפוצצת בסידן, ברזל, מגנזיום ושלגן. כל המינרלים האלה סופר חשובים לשמירה על עצמות חזקות. וזה לא הכל. פטרוזיליה עמוסה בוויטמינים כמו C, A ו-K. הם עוזרים לחזק את המערכת החיסונית ולשמור על עיניים בריאות. וכמובן שיש בה גם נוגדי חמצון כמו לוטיין וזקסנטין, שתורמים למניעת מחלות עיניים ושומרים על ראייה חדה. פטרוזיליה גם חברה טובה של מערכת העיכול. היא עוזרת להפחית דלקות ותומכת בבריאות הקיבה והמעיים. ואם אתם מנסים לשמור על רמות סוכר תקינות בדם, מחקרים מראים שהיא יכולה לתת יד גם בזה. רגע, זה עוד לא נגמר. פטרוזיליה מכילה חומרים שיכולים לעזור התפתחות של תאים סרטניים ולנקות רעלים מהגוף. בקיצור, היא לא סתם עוד עשב טיבול, אבל לא הכל מושלם. אנשים שאלרגיים לפטרוזיליה צריכים להתרחק ממנה. גם נשים בהריון ואנשים שנוטים לאבני כליות צריכים להתייעץ עם רופא לפני שהם אוכלים כמויות גדולות. אז לסכם, פטרוזיליה היא תוספת טעימה בריאה לתפריט שלכם. לשלב אותה במנות שלכם במידה יכול לתרום לבריאות טובה יותר. אז בפעם הבאה שתראו פטרוזיליה בצלחת, תחשבו על כל הדברים הנהדרים שהיא מביאה איתה. נתראה בסרטון הבא.